שלום לכולם. פסטיבל דור השירה השלישי לשנת 2023 הגיע לסיומו. ביום החמישי אנחנו העלינו שידורים של משוררים ומשוררות שקוראים את שיריהם מתוך האנתולוגיה סדק חברתי. זה היה מתוך אירוע ההשקה ששולב בפסטיבל, ואתם מוזמנים לרכוש את האנתולוגיה באתר הוצאת חדרים. אנחנו נשים לכם קישור בתחתית הפוסט הזה שמפורסם, וגם אתם מוזמנים לרכוש את כתב העת המסדרון, ותוכלו להיחשף לשירה העברית העכשווית. הגיליון מפרסם שירים של משוררים בראשית דרכם, וגם משוררים, כמו שאומרים, מהשורה הראשונה. ואל תאמינו לזה, אין דבר כזה שורה ראשונה. יש משוררים טובים ויש משוררים שהם לא טובים. אז אני מזמין אתכם לרכוש את כתב העת המסדרון, ובאמת להיחשף לדבר עכשווי, כי ככה אני רואה את זה, וכבר קיבלתי באופן רשמי את הגושפנקה, ואני לא מתבייש לומר זאת בפה מלא. ואני מודה לכם, לכל מי שצפה, ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לכל המשתתפים בפסטיבל שהיו באירועי השקת כתב העת המסדרון, גיליון מספר 17, וגם לכל משתתפי ומשתתפות אירוע השקת האנתולוגיה סדק חברתי. אז שיהיה לכם צפייה נעימה ונשתמע. כל טוב.